שופטים, אבל במה אתם מוכשרים? מי נתן לכם רישיון לשפוט? בתחרות כישרונות, וכל העוקבים 3 שנים כבר מחכים לראות את גבי משרתת עידן, אבל יותר מדי זמן. נתחיל בשלושת הנובים, היו פעם חנונים, כל אחד דפק שם גלואפ, משחקים את החתיכים, וגבי החמוד כדי לחפות על הגבות, התחיל בחדר כושר את השרירים לבנות, שורה כנל עידן, במניות חפרן, במכתבות והמאוהב מה יהיה בן אדם. מסכנה היא לי שהתייאשה מזמן, עוד לא יומיים בתחום, מלמד את כולם איך אמא שלך זרקה לך את כל המקלדות שלך, ימים שלמים במסע, לא שתית ולא אכלת. מתן, מה העניינים אחי? תגיד, אתה ומרים רק ידידים, או שעל כולם אתם עובדים? מתי כבר תוציא את המשקה הבא, משקלותי ששבר את המדינה? אומנם אתם שופטים, כמיים, ומה אתם מוכשרים? מי נתן לכם רישיון לשפוט? וואו, תקשיבו, איזה איש מפורמה. ועידן אולי תתבע שוב לכחול וואי וואי את השיער שלך. תגיד, רוצה בננה? נועה, מה עם החבר בחול עדיין מסתדר בסרטונים, ראינו שהגעגוע רק עובר. ותגידי איך את ומתן קשורים לעידן, מה אתם עושים ביוטיוב? מה אתם עושים כאן? אמנם זה היה מזמן, אבל גבי ועידן היו מעריצים את נונסטופ המקצוען, אבל היום גבי וליאור סרטונים לא מעלים לאינדי, רק רוכבים על העוקבים, זה לא נעים. ואיזה סנטרים כפולים היו לכם יא אלוהים בסרטונים, והיום אתם מתוקתקים, כל יומיים מסתפרים.